אבא הושיב אותנו על ססל עם מספריים ביד, והוא בכה בתוך כדי כך, הוא גוזז לנו את הפאות. הרגשתי, זה לא אותו מוישה. הובילו אותנו 42 קילומטר לבית חרושת ללווינים. שטח מישורי ישר, כמו שפרות רואות בשדה, ככה נשכבנו ככה וכו' וככה הלכנו לישון. באמצע הלילה, דוד שלי טלטל אותי, מוישלה, אתה יודע, בר מצווה שלך היום, יאללה, בוא מהר. מתחיל למשוך אותי ככה בין הגופות. הולכים שעה ארוכה מאוד, ונכנס לאיזשהו כוך. 20 יהודים עומדים במעגל ומחזיקים באוויר בידות ספר התורה. הבעל קורא, הוא שואל את הדוד שלי, איך קוראים לקטנצ'י כזה? הוא אומר לי, יעמוד, חתן הבר מצווה, משה בן יוסף לוי, עשינו חגיגת בר מצווה. אני ילד, שמחתי שעושים לי בר מצווה. יצאנו מהונגריה, סלובקיה, צ'כיה, פולין, שעה נסיעה מאושוויץ, פרטיזנים פוצצו את מסילת הברזל כדי למנוע את הבאתנו לשם. פתאום רכבת מתחילה לנסוע, אבל רברס. אחרי 3.5 יממות הגענו לגרמניה, 9.5 חודשים עבודות כפייה. סוף החורף, מתחיל בשבילנו צרת המוות. ראינו אמא וארבע ילדים, אחד תומך בשני. אנשים נמתו כמו סבובים. לא קיבלו לאכול לשתות וכמעט שום דבר. הגענו למטהאוזן. אני לא אשכח את היום הזה. עם אפיסת כוחות מוחלטת, כאילו שאמרה, עד עכשיו שמרתי לגוזלים שלי, יותר אין לי כוח. אחרי 40 שנה, יחד עם אחותי ובעלה, יצאנו פעם ראשונה, היום קוראים לזה מסע שורשים, הגענו למטהאוזן. אמא שלי נמצאת פה, ואני הייתי פה כמעט, ולא יצאתי מפה. עמדתי שמה, סיפרתי שאנחנו באים מארץ ישראל, ושהקמנו מדינה, ושהתחתנו, ושיש לנו ילדים ונכדים. התחלתי לשם קדיש, התמטטתי.